במהלך התקופה האחרונה התנהלה ביחידה המרכזית של משטרת מחוז תל אביב חקירה סמויה שהגיעה לשיאה במהלך חודש ינואר השנה, בעת שנעצרו על חם על ידי בלשי הימ"ר 4 חשודים אשר ניסו להוציא לפועל חיסול של דמות בכירה בעולם העברייני, זאת כחלק מסכסוך מתמשך ועקוב מדם בין הפלגים היריבים. במהלך החקירה, תוך שימוש באמצעים טכנולוגיים מתקדמים, נאספו על ידי חוקרי ימ"ר תל אביב ראיות רבות ומגוונות, אשר הובילו גם להבנת דרך הפעולה המיועדת של החשודים, וכן לאופן בו תכננו להוציא לפועל את תוכנית החיסול. לצורך כך נערכו על ידי החשודים מעקבים, נעשה שימוש באמצעי תקשורת ייחודיים וכן בכלי רכב משוכפלים, אשר נועדו לאפשר להוציא לפועל את החיסול. עוד עלה מהחקירה כי לשם הפגיעה היה בכוונת החשודים להפעיל מטען חבלה רב עוצמה במרכזה של העיר תל אביב, שתכליתו לגרום למותו של הקורבן. כמו כן, אספו החוקרים ראיות בנוגע למעורבות החשודים באירוע נוסף של הנחת מטען באזור תל אביב מחודש נובמבר שנת 23, זאת כחלק מסכסוך בין ארגוני פשיעה. לאורך ימי החקירה חלה התפתחות משמעותית בפרשה, כאשר גויס על ידי היחידה המרכזית עד מדינה אשר מסר עדות מפורטת בנוגע לתוכנית החיסול. עם התקדמות החקירה נעצרו על ידי ימ"ר תל אביב 3 חשודים נוספים שקשורים לפרשה. מעצרם של כלל החשודים הוארך מעת לעת בבית המשפט השלום בתל אביב, והיום הוגשה נגדם הצהרת תובע. בימים הקרובים צפויה פרקליטות מחוז תל אביב להגיש נגד החשודים כתב אישום חמור בגין עבירות חמורות של ניסיון רצח, הנחת מטענים ובקשה למעצרם עד תום ההליכים.